לחדשות אינטרנט ורשתות חברתיות, אתר פייסבוק הסיר מהרשת החברתית את העמוד של מזבלה, שהוא אתר שמסקר את תחום הפרסום והרשתות החברתיות. דורי בן ישראל קריו הוא מי שעומד מאחורי אתר מזבלה, והוא עכשיו איתנו על קו הטלפון. שלום לך, לילה טוב. אהלן, לילה טוב. בוא נתחיל עם השם שבחרת לאתר שלך, מזבלה, אתה חייב להסביר לי. אני לא אמנע את הקרדיט מהשותף הראשון שהוא המציא את השם, הוא בילדותו גילה שיש דברים נפלאים במזבלה, אז החליט לקרוא לבלוג במקור ככה. אוקיי, הבנתי. ועכשיו מה יש לפייסבוק נגד הדברים הנפלאים שיש במזבלה? פייסבוק לא אוהבת לשמוע ביקורת, בטח שלא ביקורת שהיא מוצדקת. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל זו חברה של $96,000 בכל שעה עגולה בישראל, עם אפס אחריות, אפס מיסים. שליח הפיצה שמגיע לך הביתה משלם יותר מס מחברה כמו פייסבוק. פייסבוק החליטה שבעצם לא נעים לה שמבקרים אותה, והחליטה לסגור אמש בשבת בשעה מאוד ביזארית, זה היה בסביבות 12 בצהריים, שכולם עם המשפחה או מבלים או משחקים ולא שמים לב בדיוק. הם החליטו שבאותו רגע צריך להוריד את העמוד בלי שום הודעה, בלי שום התראה, לא שלחו לי שום הודעה, שום דבר, פשוט החליטו. אבל הרומן הארוך שלך עם פייסבוק מתחיל לא מהיום. הם טוענים שלא באתר המזבלה, אבל אתר נוסף שהקמת, ויש לו לינקים מתוך אתר המזבלה, נקרא קונקט פייסבוק, ובו אתה בעצם מזמין אנשים להטריד את מנוחתם של מנהלת פייסבוק בישראל, ועוד מנהלים. להטריד זה מילה קשה. כמו שאמרתי, פייסבוק זה חברה של כמעט $1 מיליארד בישראל בשנה, חברה שעושה כזה סכום, שיש לה כזאת השפעה. היום סטטיסטית, עובדתית, רובנו שוהים יותר בפייסבוק מאשר מבני המשפחה שלנו. אבל אין מחלוקת על הגודל של פייסבוק. השאלה אם פייסבוק חברה פרטית, והיא לא יכולה להחליט מה ייכנס בין עמודיה ומה לא. פייסבוק חברה ציבורית, האתר קונטקט פייסבוק שהקמתי היה אחרי 4 שנים, שבהם פניתי יפה, ולא רק אני. הרבה מאוד עיתונאים, עורכי דין, אנשי תקשורת פנו לפייסבוק, אמרו להם חבר'ה, אוהבים אתכם. אבל אתם צריכים להיות נגישים. כשיש עכשיו שיימינג נגד מישהו, אין לו עם מי לדבר. אתה יודע לאן הם מפנים מישהו שיש שיימינג נגדו? הוא לא תטוס לאירלנד. זה ריאלי שמישהו שנופל לבריונות רשת, או נתקל בהסתה, או נתקל בגזענות, או בהכחשת שואה, דברים שפייסבוק מעודדת, ביודעין, לפי המסמכים של הגארדיאן שפורסמו לאחרונה. אז הוא יתלונן ויפנו אותו לאירלנד? מה זה ההתנהגות הזאת? אבל מה השם לדוגמה איש הפרסום זמיר דחבש, הבעלים של משרד שלום תל אביב, שמנהל את יחסי הציבור של פייסבוק, שבין היתר אתם מפנים גם אליו אנשים שרוצים להתלונן על הרשת החברתית. אני יכול אולי להבין מה מנכ"לית פייסבוק בישראל אשמה, אבל מה השם איש הפרסום של פייסבוק? א', הוא לא איש הפרסום, הוא מנהל המשברים, זמיר דחבש שמטפל ולא מעט דברים נוראים ממה שקוראים במדינה הזאת, אחר מנהל את המשבר של מיכל האמוניה, מפעלים שמזהמים, חברות, הוא ניסה עכשיו השתלטות עוינת עם דוידוביץ' על גלובס ולא הצליח, הוא ניסה עכשיו עם שלי יחימוביץ' ולא הצליח, זה אדם שעובד מאחורי הקלעים בהרבה מאוד מקרים, גם במקרים בינלאומיים, כמו שקרה בפרשת NSO לאחרונה, הישראלית שהחדירה ריגול בתוך מכשירי האייפון, ובגלל הריגול הזה הוצאו להורג פעילים חברתיים במדינות ערב, כי המשטרים האלה הצליחו לאתר אותם בזכות הריגול הישראלי. זה בן אדם, אני זהר במילותיי, אבל זה בן אדם שראוי שאנשים יעמדו מולו ויגידו לו עד כאן. והטיפול שלו אני בטוח שמעת על תנועת באים לבנקאים. תנועת באים לבנקאים שהייתה אחת המחאות נגד הבנקים הגדולות והמוצלחות בישראל, נמחקה כליל בזכות ידו של זמיר דחבש. היא לא נמחקה כליל רק בזכות ידו של זמיר דחבש, אלא גם בזכות כמה פעולות מאוד מאוד, איך נאמר את זה, לא מקובלות שעשה מי שעומד בראשה. אנחנו גם שוחחנו איתו, וגם אנחנו טעמנו מה שנקרא מנחת זרוע מילולית. אבל עזוב לרגע, פייסבוק טוענים שאתה לא עונה על תנאי השימוש והמדיניות שלהם. הם מוזמנים להגיד לי במה בדיוק חטאתי. הם לא אומרים את זה, ושם תמונה הבעיה. כשאתה עומד מול שופט, הוא מקריא לך את האשמה, הוא נותן לך להגיד את מילותיך, ואז הוא מחליט. אחרי תהליך ממושך או תהליך מהיר. פייסבוק לא מאפשרים לך, כי פייסבוק זה כל הרשויות ביחד. הם גם אוכפים, הם גם שופטים אותך, הם מבצעים את הענישה, הם לא חייבים דין וחשבון לאף אחד, וכשמישהו אומר לך, צא מהמסעדה שלי ולא נותן לך סיבה, אז המישהו זה עושה עבירה. וזה מה שפייסבוק עשתה. פייסבוק אמרה, אתה לא תסעד יותר אצלנו ולבט. אם אני לא טועה, הייתה הצהרה לא מזמן ממשרדו של היועץ המשפטי לממשלה, שניתן לתבוע את פייסבוק בישראל. אתה מתכוון לעשות את זה? נכון,
לפני חודשיים שהם חסמו, השלב הראשון שלהם זה היה לחסום את האפשרות לשתף את האתר שלי. שגולשים לפני חודשיים ניסו לשתף, הם קיבלו הודעה שהאתר הוא מסוכן למחשבים שלהם. אז ישר יום למחרת הגשתי תביעה עם בקשה לסעד זמני. בית המשפט היה את הדיון הראשון לאחרונה, והם המשפט לא כל כך התלהב מפייסבוק. אני לא הייתי צריך לחכות למנדלבליט שיגיד אפשר לתבוע, כי זה ברור לי שאפשר לתבוע. חוזים של פייסבוק אינם חוקיים, אתה לא יכול לעטוף גולש בכל כך הרבה חוזים שמשתנים בכל רגע נתון, בפייסבוק אפילו לא אומרת לך ששינתה משהו. פייסבוק יכולה לשנות את התקנונים ואת זה בכל רגע נתון. בוא, כיוון שזמננו מה שנקרא מוגבל, בוא תגיד לי איפה הסיפור עומד כרגע. הסיפור עומד כרגע שאני בימים הקרובים עמכם מול פייסבוק, אני גם הייתי היום אצל פייסבוק, והם מה שנקרא התבצרו בכל המגדל הענקי שלהם ברוטשילד, הם מבינים שהם הכניסו את עצמם לתסבוכת שלא יהיה קל אצל ממנה, אני לא אהיה זה שישתוק ולא ישפיל מבט ולא יגיד יהיה בסדר, כי אם אני לא אעשה משהו לא יהיה בסדר, וזה ברור לי. אז יהיו שבועות מעניינים לפייסבוק ואולי גם חודשים. ואולי גם לנו על הדרך. דורי בן ישראל קריו מאתר המזבלה שפייסבוק הורידה אותו אתמול ללא הודעה מוקדמת. תודה רבה ששוחחת איתנו. אנחנו רק נביא את תגובתה של פייסבוק שאומרת יש לנו מדיניות ברורה ואנו נוקטים פעולה כאשר מישהו מנסה להשתמש בפייסבוק כדי לחשוף מידע אישי ללא רשות. אנחנו עושים זאת בצורה הוגנת ומאוזנת, לא התחשבות באנשים או בארגונים המעורבים בכך. הרוב המכריע של האנשים המשתמשים בפייסבוק בישראל עושה זאת בדרכים חיוביות מאוד מדי יום. זאת התגובה של פייסבוק. שוב תודה דורי.